בשערי הגיהנום שנכנסים אליו, רציתי להעיר הערה אחת שעלתה כאן בשיחה וגם להגיד לכם שלום. אז נתחיל קודם כל בהערה. אני שייך לאנשים בקהילה הרפואית, נשמעו על מנגלה ועל מה שנקרא הניסויים הרפואיים. לדעתי זו החתמה של מושג. יש מה שנקרא לכבס מילים, אבל זה מה שנקרא ללכלך מילים. לכנות מה שמנגלה עשה בתוך ניסויים רפואיים, זה עלבון למה שאנחנו עושים במקצוע שלי כל הזמן. ניסוי רפואי, המטרה שלו בדרך כלל, היא להיטיב בסופו של דבר עם המין האנושי. אפשר להתווכח על המוסריות בשימוש בחיות מעבדה לצורך זה, אבל זה לא הנושא שלנו. מה שמאפיין את מה שמישהו מעז לקרוא בתור ניסויים רפואיים, את מה שמנגלה עשה, מה שמאפיין את המעשים הסדיסטים הברוטליים שלו, זה כולם, מה שעובר כחוט השני, זה התעללות ישירה באנשים שהיו שם. לא כמעט שום ערך ברוב רובם של המקרים, שום ערך לאנשים, לא אנשים שכמובן שאהבו את המעשים הנפשעים האלה, ולא למין האנושי בכלל. לא יצא מהם שום דבר מהמעשים האלו. איזה מין תועלת יש בלקחת קבוצה של אנשים שהם מורעבים וחולים, הם אינם מתאימים לשום דבר שאפשר להשתמש בו אחר כך לצורכי אוכלוסייה נורמלית. גם המעשים שנעשו הם פשוט חסרי טעם. ומה שהכי חמור בעניין הזה זה לעשות את הדברים האלה ללא הרדמה עם אחוות כל כך גדולות כאשר אין בזה שום ערך ושום טעם. לכן אני פשוט מתקומם על ההכללה של המעשים הסדיסטיים. נראה לי אדם סדיסט שישתמש ביכולות הרפואיות שלו לצורך התעללות בבני אדם במסווה של כביכול במרבית המקרים שהוא עשה כמשהו שעלול לעזור למישהו למשהו. ואני לא אכנס לפרטים, אבל שתשמעו ותראו את הדברים האסונות האלה שמנגלה, אני לא רוצה לקרוא לו דוקטור, שהצורר מנגלה עשה לאנשים, תזכרו את מה שאמרתי ותאמינו לי שזה היה לא היה בזה שום תועלת. דבר נוסף, אני פשוט רוצה להגיד לכם שלום, כיוון שאני מכאן נוסע ב-11 לקופנהגן לכנס שנקבע הרבה קודם. המועד שלו נקבע שנים קודם בכלל למה שאתם, למסע הזה. הייתי שמח לסיים אותו איתכם, ואני רוצה להודות לכמה גורמים פה. אני רוצה לכם בראש ובראשונה, ומעל הכל אני רוצה להודות לכם. אתם חבורת אנשים, לא נערים, אתם חבורת אנשים מופלאה, שעזרתם לי רבות גם כן, בשבילי זו חוויה ראשונה, עזרתם לי רבות בהפנמת האסון הגדול הזה שפקד אותנו. אני רוצה להודות גם לצוות המחנכים שלכם, לבית הספר, לכל מי שעסק, לכל מי שתכנן את המסע הקשה הזה וכל מי שמנהל אותו. זה פשוט יוצא מן הכלל לראות את המקצועיות. לעד שלנו, לאברהם קרמי, שבלעדיו אני חושב שאי אפשר לתאר את המסע הזה, אני בטוח שכולכם תסכימו איתי. אבל כמו שאמרתי בתחילה, אתם העיקר. מבחינתי לא היה טעם במסע הזה בלעדיכם. אז תודה רבה לכם ולהתראות.